שלום לכולכם. השיחה שלנו תיקרא חקירות רגישות צריך לעשות בשום שכל ובענווה. זה משפט שכתב עורך דין פיני פישלר במאמר האחרון שלו באתר שלי יצור ידע, אבל לפני שנפנה לשיחה, חסות. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס, הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם, לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. פיני, אתה זוכר את המאמר הזה שלך? חקירות רגישות צריך לעשות בשום שכל ובענווה? שלום דוקטור יחזקאלי, קודם כל אני זוכר את האמירה שלי, אני חושב ששגיתי בה ואתה לא הערת לי, והנה אנחנו מתקנים אותה כעת. המילה רגישות היא מיותרת. חקירות צריך לעשות בשום שכל וענווה. נפלא. כל חקירה, ולא חקירה רגישה. אז הנה אני טעיתי ואני מודה, אני מכה על חטא. אני יודע לאן אתה חותר, לאלו חקירות, אבל חקירות תמיד צריך לעשות בשום שכל ובענווה. ועוד משפט חשוב, ואני מקווה שבמשטרת ישראל מאזינים לנו, אותנו לימדו על חזקת החפות, לא על חזקת הכפות. וחזקת החפות עליה צריך לשמור בכל חקירה. ואז תגיד לי תכף, אבל מה קורה עם ההדלפות? ואז אנחנו נסביר למאזינים שבהדלפות האלה אנחנו רומסים את חזקת החפות. חד משמעית, אבל אני חייב לומר לך זה לא משטרת ישראל, זה מצ"ח, זה הפרקליטות הצבאית. ופתאום אתה רואה שהחבר'ה האלה מתנהגים אותו דבר כאילו היו חוקרים ב-433. איך? יפה. טוב שהחזרת אותנו ל-433, כי יש חלק מהצופים שיש להם זיכרון קצר. ב-433 אנחנו זוכרים תיקים של חשודים בהם מפורסמים נתניהו, אשתו ואחרים, שרק עזבו את חדר החקירות וכבר היית בטלוויזיה ב8 בערב, ציטוטים של מה הם נשאלו ומה הם ענו. וכנראה שזה חלחל למצ"ח. והדוגמה שאתה נותן היא מצוינת. כי מקום בו היינו צריכים לטפל בדברים האלה אז, ועצמנו עין, והיינו אדישים, ולא טיפלנו בהדלפות, הנה חטפנו את הפרשה החדשה של מה שקורה עם החיילים המסכנים של הסרטון שדלף. לא רק שדלף, אלא מסתבר גם שהוא היה ארוך. אם היינו יודעים לטפל במה שאנחנו מכנים מקצועיות, אחריות, יושרה, בכל חקירה, לא היינו מקבלים את מה שקיבלנו עכשיו בפצריה. ומחר זה יכול להיות אצל כל צופה בך, או האבא שלו, או הוא עצמו, או האמא שלו, הילד שלו, הילדה שלו. ורק אז אנשים מבינים עד כמה לא ניתן להסיר את הכתם הזה בסופו של דבר. כמו השיר של דוד אבידן, הכתם נשאר על הקיר. ואנחנו עוד לא נגענו בכלל במשמעות של שיבוש מהלכי חקירה. ואנחנו לא, ומי כמוך מכיר את הנושא של זיהום חקירה, ומי כמוך יודע מה זה רמיסת זכויות. ואיפה הדוגמה האישית? אם בארזים נפלה שלבת, מה יאמרו אזובי הקיר? אנחנו נושאים עינינו לפרקליטות, לפצריה, ללהב 433 צריך לסגור אותה מזמן, ליגאל בן שלום ראש אגף החקירות צריך ללכת הביתה מזמן, ואנחנו עכשיו מדברים על מה דלף, איך דלף הסרטון. אני רוצה להזכיר לך דבר אחד. למדה איתי לתואר שני ליאורה גלד ברקוביץ', עורכת דין ליאורה גלד ברקוביץ', פרקליטה משכמה ומעלה. אחת המקצועניות שאני הכרתי, אחת הידעניות שהקמתי. והיא עשתה טעות. ודלף מה שדלף בפרשת ציריל קרן ואריק שרון, זכרו לברכה, אם אתם זוכרים. מה עשו לה? איך רדפו אותה? כתב אישום, שללו את רישיונה כעורכת דין 1.5 שנה. הרסו לה את החיים.
על משהו מינורי, איזוטרי, זוטתי, שהדליפה לברוך קרא מידע, חקירה, לא חקירה. הרבה יותר נמוך ממה שאנחנו רואים עכשיו בסרטון. ואז רצו כולם, אליקים רובינשטיין ומעלה ומטה, אתם זוכרים את הכל. ותראו פה, יצא סרטון שפוגע בכולם, לא יודע איך דלף, עד לרגע זה אף אחד לא פתח בחקירה. עכשיו אתה תסביר לי, אתה המומחה. אין לי מה להגיד. אין לי מה להגיד. אני חושב שההסברים כבר מיותרים בשלב הזה, כי אנחנו מדינה מערבית, ואפשר להסתכל על כל המדינות המערביות הפרוגרסיביות, ובכולן מערכת אכיפת החוק נהפכה לגוף שמשרת מטרות פוליטיות, ואני חושב שזה מה שקורה לנו. זה קורה באמריקה, זה קורה עכשיו בבריטניה, וזה קורה אצלנו. ואתה מדבר גם על אכיפה סלקטיבית, ובגללך הכנתי שיעורי בית, כי אתה דוקטור באקדמיה. אז אני הולך להפתיע אותך. במידע טרי שיצא מהתנור בימים אלה, ולא פורסם בשום מקום, רק באתר הכנסת, ואני אחוד לך חידה. אתה מכיר את החוק כבר לא כל כך חדש, שנקרא איסור צריכת זנות. אתה זוכר את ארגוני אנשים שיצאו ברעש, הנה חוק חשוב, אנחנו נאסור, בעיקר על הגברים, לצרוך זנות, ואנחנו נוריד את הזנות בישראל, ובא לציון גואל. עכשיו תקשיב. חדש טרי מהתנור. מינואר 2021 עד אפריל 2024. אני אחוד לך חידה. כמה דוחות איסור, זה בא בדוחות, כי אחר כך בא פעם שנייה ופעם שלישית זה כתב אישום. כמה דוחות של אכיפה הוגשו במחוז צפון מהלך 3.5 שנים? דוח אחד. כמה במחוז ירושלים? 4. כמה במחוז שי? 4. כמה במחוז הדרומי שהיית בעל הבית גדול שם? 15. ואז בא מחוז חוף 700 ומשהו, מרכז 1600, ותל אביב 2800, כמעט 45. מה אני מראה פה? א', החוק הזה אני לא יודע מי המציא אותו, כי אם אתם לא עושים בו שימוש, אז אל תחקקו, ואם החלטתם לחוקק, תתחילו לעבוד, ולא יכול להיות, כתבתי לכהנא, היועץ המשפטי של המשטרה, אדוני, יש פה אכיפה סלקטיבית בין מחוזות. לא יכול להיות שבמחוז צפון יש אכיפה של דוח ב3.5 שנים, ובמחוז תל אביב, ששם אני גר, אתם מוחפים לי את הראש, אני מתבייש ללכת למכונים, כי אתם תופסים אותי. זה תפקיד של מי? לא רק של כהנא, של יועצת משפטית לממשלה לשאול את המשטרה, למה אתם אוכפים סלקטיבית? של פרקליט המדינה, למה אתם אוכפים סלקטיבית? של המשנה לפרקליט המדינה, למה אתם אוכפים סלקטיבית? לאיש לא אכפת. העיקר חוקקו חוקים, וכל חברות... אבל אלה חיינו, חוקים ניתנים לפרשנות, ויש חוקים שאוכפים ויש חוקים שלא אוכפים. והכל בהקשר, ובלבד שהחקירה היא שוויונית, ונעשית בצורה טהורה ובידיים פתוחות. אז יש מדיניות של אחד ככה, ויש מדיניות של אחר אחרת. אבל פה זה סיפור אחר. פה אתה אוכף לפי צבע עור. תראה את הסיפור למשל של שני הזמרים המזרחיים, שפתאום נזכרו לטפל בהם. למה? ואני חלמתי שיקום המפכ"ל בבוקר, יעשה מסיבת עיתונאים, ויודיע, אנחנו לא אסקופה נדרסת של הפרקליטות, ואנחנו לא רואים עבירה, ואנחנו מודיעים לעם שהוא הבעלים האמיתי שלנו, שאנחנו לא נאכוף את החוק הזה. אבל אין, זה אלה חלומות כמובן. תשובה, אין גם מפכ"ל, יש רק ממלא מקום מפכ"ל. כלומר, אנחנו בכלל רואים שאנחנו, סליחה מכל בעלי חנויות המכולת, אבל אנחנו בעצם מתנהלים פה כמו חנות מכולת שכונתית. אין דין ואין דיין, אנחנו, אין אבא ואין אמא, אף אחד לא יקום ויגיד אני לא פותח בחקירה, אף אחד לא יבוא ויגיד רבותיי, מה פתאום עכשיו נזכרים?
אני אזכיר לך גם מה שקרה בדרום. יש חבר כנסת אחד, אלמוג כהן, שנזכרו לפתוח נגדו בחקירה, אני מזכיר לכם, על משהו שאירע לפני הרבה מאוד שנים. וגם אז התיק נסגר. מה פתאום נזכרו כל כך מאוחר? אלמלא הוא היה חבר כנסת והוא היה צועק, זה היה קורא למישהו אחר, אדם מן היישוב או אדם מן השורה, אז יכול להיות שהוא היה אוכל במרכאות גם כתב אישום. כלומר, איפה שאנחנו לא שמים את האצבע, יש לנו בעיה. לא דיברנו על היעדר אכיפה בכלל בתאונות דרכים, ששם זה חיי אדם. אנחנו עכשיו במלחמה ומרגישים את האובדן, אבל משפחות שלמות מרגישות את האובדן מתאונות דרכים. מי נותן את הדין בחשבון הזה? איפה השוטרים? איפה האופנועים? איפה הניידות? אנחנו רואים יותר פח, אתה מכיר את המושג הזה? יותר פח, יותר כלי רכב, מנהגים, משוטרים שיכולים לאייש את הפחים האלה. ואנחנו בצרה צרורה. ואני שואל אותך, דוקטור יחזקאלי, מתי פעם אחרונה ישבה ממשלת ישראל לישיבה עם אנשי המקצוע ובקשה ודרישה לנתונים סטטיסטיים, עם מפכ"ל משטרה וראש אגף התנועה, דוח רווח והפסד, מה קורה עם הרוגים, פצועים, מהלך, רבעון, חצי שנה, 9 חודשים, שנה. מתי? אף פעם. אתה יודע, לוחצים עלינו לסגור, אז אנחנו נסגור בצורה כזאת פסימית? אין לך משהו אופטימי לספר לי עכשיו? את השיחה שלנו. דוקטור יחזקאלי, אנחנו את המילה אופטימי, אנחנו שכחנו אותה ב7 באוקטובר. אסור לנו להיות אופטימיים, אנחנו צריכים להיות תמיד פסימיים, והמילה היותר חשובה היא סקפטיים. לא להאמין לכלום, לאף אחד, עד שלא בודקים, קוראים ומחזיקים נייר שגם אותו צריך לבדוק מי כתב אותו, מתי כתב אותו, ועל סמך מה כתב אותו. ואז, כמו שדיברתי עם המפקד שלך השבוע, אורי בר-לב ניצב, לדעת לשאול את האיפכא מסתברא, להקשות. זה מה שהיה בתקופתך. לשאול את השאלות הקשות, ולא לקבל דברים ככזה ראה וקדש. אנחנו לא מקבלים את הסחורה. דוקטור יחזקאלי, אנחנו משלמים מיסים, והמיסים האלה אנחנו צריכים לקבל תמורה כנגד המס שאנחנו משלמים. אז אנחנו משלמים בלו ודלק מיסים, מס הכנסה ומע"מ, ואנחנו לא מקבלים כלום ממשטרת ישראל. זה נראה לך נורמלי? לא מקבלים וכנראה לא נקבל. עורך דין פיני פישלר, תודה מקרב לב על השיחה הזאת. תודה לך, דוקטור יחזקאל. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה. בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.